קצת יזעזע ויגרום לאנשים לעשות משהו, לעולם לעשות משהו. לכן האנדרטה הזאת קודם כל נמצאת מחוץ למסלול הגבורה. ודבר שני, תשימו לב כמה זמן לקח לנו להבין שאנחנו רואים את עצמנו, אנחנו לא מסתכלים על עצמנו מספיק טוב. זה מה שהאנדרטה הזאת עומדת להביע, ואל תתפלאו, אתם לא היחידים. איך אני נקרא? מי זה? ארתור זיגלבאום. עובדות כאן קבוצות ולא רואות את עצמן. הן רואות דמויות, והן רואות זה, והן רואות לעבוד, והן רואות הכל. זה המסר. נסתכל על עצמנו. אוקיי?